רמלה, הר הצופים, נכון? הר הצופים, איפה עוד? חיפה. חיפה, בבאר שבע, נכון? זה מחנות גדולים מאוד שאפשר לראות בהם קברים. אגב, לא רק חיילים בריטים, גם יהודים ששירתו אצל הבריטים, כולם זה ביחד. הכל הכל מכל הסוגים. והשוס הגדול זה מי שילך ברמלה, יש שם קבר של חייל בריטי בשם הארי פוטר. יפה, וזה לא קשור להארי פוטר הגדול. אז זה ההתחלה שלנו. רציתי להגיד עוד משהו אחד. הקצב שהלכנו זה הקצב האיטי, עכשיו אנחנו נגביר אותו לאט לאט. סתם, סתם, סתם. יאללה, אחרי תקורם פה. וזה נעצר את העלי. עידו? אני לא יודע מה פה איזה לוח זיכרון. גם לא היה את כל הקיר הזה. הוא אומר זה חיילים הודים. כמה הקיר? בית עלמין לחיילים הודים. כן, לא נדמה. אנחנו בתוך בית אל. בית עלמין לחיילים הודים. וזה היה מזמן, אז הייתה כאן נביאה קטנה, ותמיד היינו עוברים כאן ואומרים, מתי יבוא היום ש... והיום הזה, אל תאמר... אלא היום הזה הגיע. ומשפחה יקרה מבית אל, בשם משפחת קארו, לזכר ראש המשפחה, השקיע פה המון המון כספים עם גיאולוגים ומתכנני מעיינות, והרחיבו את הגודל של הנביאה, שבעצם היא לאורך כל קו הרוחב כאן, הגיאולוגים כאן ידעו להסביר את זה יותר טוב ממני, ונתנו למעיין את השם, קרן. אור יקר, אדוננו ורבנו, יום טוב, קארו. ובחצי שנה האחרונה, עד לפני חצי שנה המועצה לא הסכימה להשקיע פה כספים בגלל הבטיחות וטביעות, בטפט ובטף. ובחצי שנה האחרונה הם גם הכניסו פה ועשו גם את המפל וסרקולציה. וזהו, עם השבע. כן, זה ללא מעיין. זה לא מעיין, זה לא מעיין. ותרבחו ותרבחו, אם יש פה אנשים שרוצים לקחת מילים, אנחנו מנצלים את אור הבוקר לפני שיהיה... עכשיו עובדים על המעיין. לא, עכשיו אנחנו יורדים למטה. לא, עוברים על שיפוץ. עובדת על המעיין. כרגע אין אבדלה שם בשיפוץ. כן, כן. אז זה הזמן להגיד עוד פעם בוקר טוב, עידו. המטפל של עמיתים לטיולים. אמר בוקר טוב. שמואל צור נתן את הספתח שלו. הוא יוביל את הטיול היום, הוא גם יזם את הסדרה הזאת, את הטיול הראשון תרפד את הצבא, ואני חזי הורן, אתן כמה הסברים בכמה נקודות, יאללה, חבר'ה, היידה. שמואל! אני ארבע שנים פה כל בוקר בלתיפול. כל הכבוד. שטח, זה איפה אנחנו נמצאים בכלל? על קצת אוריינטציה בערפל הקשה הזה. אתם רואים את הוואדי שמגיע אלינו מדרום והולך צפונה, כאשר כאן למטה יש מתקן טיהור שפכים, ובעצם כשאנחנו בוחנים את הכיוון בית אל מערבה מאיתנו כרגע, ואנחנו הולכים צפון עכשיו. השטח שלנו, אנחנו עכשיו הולכים להתחבר לתוך דרך האבות. כאשר אנחנו היום מתעסקים עם בית אל בתור המקום הקדוש, אבל תזכרו שבתקופות מסוימות גופנה הייתה המקום החשוב ביותר, היישוב החשוב. אם אנחנו מתאפסים על המפה הישנה של ארץ... יש לנו גם האי בדרך, לא חזי? מה? יש לנו גם את האי בחד... כן, אבל זה... זה לדיון אחר, היא נמצאת... יש הרבה... האי נמצאת ממזרח לבית אל. יש עמונה, יש אישה. תזכרו שהיא ממזרח לבית אל. הדרך שמגיעה מבאר שבע, אוקיי, לכיוון ירושלים, לכיוון חברון, תיקון, באר שבע, חברון, ירושלים, אוקיי, זה דרך האבות, כן?
עולה צפונה, מגיעה אל האזור שלנו, כאשר שימו לב, אנחנו פה. סליחה, כן, פה. אוקיי, חום הזה. אז כאן בטל, מצפון לרמלה, ואנחנו ממשיכים. הבגיעה חוברת כאן, יורדת בוודי, באזור שילה, ואחרי זה... לובן שם. בלובן, נכון, מלא לבונה, מטפסת ופוגשת פה איזה עיר? שכם, אז יש לנו שכם, פה ירושלים, כאן שהוא היה שוב מקום חברון וכאן באר שבע, אוקיי? נקסט. עולה מפה לאן? אוקיי, עולה לג'נין ומתחברת לאזור עפולה למגידו ופה חוצה אותה הדרך שהולכת לכיוון סוריה. מה מיוחד באזור הזה? כאן פוגשת אותנו דרך חשובה אחרת. הדרך שמגיעה מאזור החוף. יפו? דרך הים. מיפו. אוקיי, דרך הים עוברת כאן למטה. מיפו. דרך אבל רוחבית. יש לנו דרך שחוצה. רוחבית. דרך רוחב. שחוצה אותנו כאן, מגיעה מאזור ראש העין, מטפסת. לאנטיפטריס והאזור הזה, מטפסת דרך אבוד, דרך בית אריה, אבוד, אתרה, חלמיש, אתרה, טיבני, ומגיעה לוואדי, איך קוראים לוואדי, חדש עודדים, וואדי חרמיה, וכאן יש לה חיבור שהולך לכיוון יריחו, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו בעצם כאן מדברים על אזור שהוא סי, צומת הדרכים של העולם העתיק פה. עכשיו, ראונה, ציירתי את הדרך כאן. הדרך באמת עברה כאן. הדרך העתיקה עברה פה, עברה פה. בעצם היו פה שתי דרכים. דרך אחת היא הדרך שבה מתנהלת משפחה עם העיזים שלה, עם כולם, בכבדות וצריכה מים. ועכשיו אנחנו נפגוש את המעיינות כאן למטה, ואתם תבינו למה הדרך העתיקה מתנהלת כאן למטה. כי פה אפשר לשתות. לעומת זאת צבא היה הולך פה למעלה על הרכס, ויש לנו דרך ברורה פה למעלה, חוצה מצפון לדרום במהירות גבוהה. ומתחבר לדרכים האחרות. אני לא אכנס פה לפרטים, אבל תבינו, אנחנו עכשיו הולכים על דרך האבות. יש סימנים? תסתכלו במפת פייף, זה מופיע. מפת פייף רואים את הדרכים הרוב. יש אבני מיל באזורים מסוימים. אתה מכיר אבני מיל באזור? אוקיי. אז ככה. היו כאן הרבה אנשים... עכשיו, הדרכים השתנו עם הזמנים. זאת אומרת, אל תדוני איתי בשאלת הזמן, אבל אני יכול לספר לכם דבר אחד. בעת האחרונה החליטו שיש מקום שנקרא עופרה, ואפשר לקחת את כל הכביש ולסובב אותו ולהגיע לוואדי חרמיה ככה. ואז הלכו משמה ועלו צפונה וזרקו את כל השטח הזה החוצה. הדרך, הכביש לעופרה הוא מפני, רגע, מישהו יודע? לא, הכביש לעופרה הוא בין, עבר דרך פה, עכשיו, המקום שבו אנחנו נלך ממש על כביש 60, זה בעין סיניה, הסיבוב של עין סיניה, אוקיי, גמרנו, שלום. עופר, אתה יכול לחייך. לחייך? נתנו מבית אל. מכוכב השחר, תהיה לי איתנו בים אליאן. זוכר אותה שאני בורך. איך השם? איזה מכן שמון. רגע, שם אותו. אוהב לא. כן, באוהל הגדול. שומע. אני חושב יש שם שתי גברים, שתיים, איך הוא קרא לוואדי פה, אמרתם? לא, יש שם שתי גברים. הוואדי פה. חזי אורן קרא לזה שילה. יובל של נחל שילה. אנחנו נקרא לזה וואדי ביטין. אתה יכול לקרוא לזה גם וואדי שומרה.
כן, איזה מרה ראיתי. מי קוראים לסלע הזה? יש לו איזה שם? לא, פיטי נמצאת למעלה. תגיד לי, יש איזה שם נחמד לסלע הזה? יש פה גיאולוגים, הוא יגיד לך. לא, לא, לא. לא גיאולוג, אני תבין. זה המסבר של הגידן. הוא פוקסה של חומר הרך, בעצם יוצרת מין זווית שלילית כזאת, ומעלה החומר הקשה. טוב, רבותיי, רבותיי, אנחנו רק... גם בגלל החום, אנחנו רצים קדימה. אתה גיאולוג? אתה גיאולוג? אני עובד בזה, כן. אנחנו רצים קדימה, רק שאנשים ידעו איפה הם נמצאים. הוואדי יורד כאן למטה, הכפר נקרא עין יברוד. אנחנו נתקל היום בכפר שיהיה קדימה. קוראים לו יברוד. ברד בערבית זה קור. כנראה שמקור השם שאין יברוד, יברוד, יברוד יושב בגובה 800 מטר, וכנראה הקור העז בחורף הביא לו את השם. מתחתיו תהיה המערה, ואחרי זה אני אחבר ביניהם. זה ככה, זה ככה. קדימה, שמואל. טוב, אנחנו מצאנו פה מחצבה עתיקה. וואי, תחרו מה זה. לא מסומנת. פיתחתי לכם פה שביל. מחצבה עתיקה, לא מסומנת במפות. כל הפתים האלה. ראשונים לעצור שם, מישהו ממשיך שם. מי אלה ראשונים? אנחנו ראשונים או מה? לא, לא, אנחנו לא ראשונים. מה יש שם, חבר'ה? זה הסימנים של הגרזים. זהו! זה של אבנים. פה הוציאו בלוק. תסביר, תסביר שישמעו אותך. אתה בא מהצד, אתה צריך לחשוף את המצור, אתה בא מהצד, בדרך כלל מכניסים כפיסי עץ, מוטיבים אותם ולאט לדוחפים אותם, למרות שפה אני לא רואה. ואז יש לי גוס סלע שהוא כמעט נפרד, כמו הדבר הזה. אתה רואה פה, יש לי 1, 2, 3, אני צריך לנטר אותו מי. יש לי כבר 1, 2, 3, 4 פאות, אני צריך עוד 2. אז אחת מהצד והשנייה מלמעלה. עכשיו אחרי שמפרידים את זה קצת עם הכפיסי עץ, אתה צריך ליישר את זה, אז חוצבים עם... מיישרים את זה עם איזה פטיש והזמנו משהו כזה. ואז יוצא לך החוצה שלם. בהפרדה אחר כך עם עץ... כן, מתחיל עם עץ, אחר כך האישור... העץ זה רק ההתחלה ואז זה מתנתק לך. בגלל זה באוטומטית הגביל הוא ישר. למה בעצם בהתנתקות זה ישר? ולמה שזה לא יהיה נחסון? אתה רוצה את זה ישר. לא, אבל אתה לא מכניס את העץ עד... נניח, אתה לא מכניס את העץ עד... ברגע שעצרת שבר... מה? אם הוא עקום... חפש פה, תמצא פה כאלה שם זבל, שלא יצא להם ישר, אז הם זרקו אותם פה. אין שקנוניה, יש פה שתי נביאות מאוד קטנות, אחד איפה שם מחלים השחורים. אחד פה איפה אנשים נמצאים. מה זה, אבינום? מה אתה מריח? מה זה, מנטה? כן. לא. יש נביאה קטנה שמזה כנראה גם הפרות שוטות. בשביל זה אני? נחל קוליה. וערד קוליה היפה. שנפתחת. למעלה על הרכס נמצא כבר חזי אורן התותח. חזי אורן התותח. אחי בעולם! יאללה. סליחה, הכפר יברוד. הכפר יברוד, לא אין יברוד. כפר יברוד למעלה. כפר יברוד, עכשיו תלך כאן. כפר יברוד למעלה. כן, מה אתה רוצה להרוס? מה שקורה הרבה שם בים? זה כפר יברוד שם? למעלה. למטה שם, איזה כפר? ואז זה מתגבש לי. הכיוון שם זה... שם גביר כביש. יאללה, יאללה. תן לו. ארוחת בוקר כאן, תסתר כאן. נבין, אתה עולה? היכן אנחנו? אתם עולים או שאפשר לרדת כבר?
יאללה, מי שלמעלה, לרדת למטה. בשקט. אני מחזיק את המפה של האזור הזה, כאשר אנחנו, לפני שאני אגיע למפה, אני רוצה רק לאפס את הדברים. כאן, למעלה, נמצא, שלא נתבלבל, הכפר אין יברוד. מעלינו כאן, מעל המערה, במעלה הרכס, נמצא הכפר יברוד. הבתים שמצד מערב לנו, הכפר אין סיניה, שאליו מועדות פנינו. לא, דורה אלקרה. עדיין דורה, סליחה. עדיין דורה אלקרה. אין סיניה בהמשך הסיבוב. טעות שלי. זה עדיין הבתים של דורה אלקרה. לא, אני לא מסכים איתך. תבוא אחרי זה, תראה את המפה. אין סיניה נמצא פה. ממש, זה אין סיניה. עברנו את דור אלקרה קודם, בדור אלקרה יש מעיינות נפלאים, וכשאמרתי שמי שהיה הולך כאן בוואדי היה הולך דרך המעיינות, והדרך העתיקה הלכה מכיוון רמאללה, דור אלקרה, אנסיניה, ואדי חרמיה, שנמצא בהמשך פה, צפונה מאיתנו. אז זה קצת אוריינטציה, כאשר בסמוך כאן נמצא כפר שקוראים לו ג'יפנה. הכפר גופנה בעצם נמצא במרכז החבל הזה של הרי... לא רוצה לצייר לי, לא רוצה. החבל הזה של הרי גופנה, כל הגוש הגדול הזה פה מצפון לרמאללה, הרי גופנה, שעליהם אני אדבר בתצפית אחרת, כאשר אני אספר את ההיסטוריה של העניין. אוקיי, במסגרת ההיסטוריה אנחנו כרגע קוראים למתניה לתת את ההיסטוריה העתיקה של המקום הזה, את החלק הגיאולוגי. מיד אחר כך אני אעבור להיסטוריה היותר קרובה ולקצת דברים שקשורים למפות. קדימה. אני אעשה קצת גיאולוגיה של האזור, אז אני אגיד בקצרה, האזור הזה יש בו המון המון צנירים. צניר... ממש ככה? האזור הזה יש בו המון, הרבה צנירים. באופן כללי, צניר... זה מין גל כזה, בסדר? צינור אבל חצי. חצי צינור. שבעצם אנחנו רואים במצוקים של הוואדי. וצנירים אנחנו יודעים שהם נוצרים בהרבה דרכים שונות. אבל מה שהם... לפעמים הים עושה את זה, לפעמים הרוח. יש כאלה גם בעולם שעושים אותם, אבל מה שגורם לצניר להיווצר זה העובדה שיש למעלה, מעליו, שכבה קשה של גיר במקרה הזה, מתחתיו שכבה קצת יותר רכה, זה לא נראה מפה כי הכל כבר מכוסה בנרי ובתחום, אבל זה שכבה קצת יותר רכה, ומתחתיו שכבה קצת יותר קשה. ברגע שהנחל נחשף, שהנחל התחתר, אז בעצם ברגע שהשכבה הרכה הזאת נחשפה, זה היה נוח למים לפרק אותה קצת יותר. וככה נוצר לנו הצניר הזה והגל הזה. ראינו המון צנירים לאורך הדרך, ראינו פה עוד תופעות גיאולוגיות, קרסטיות, שקשורות לעובדה שיש קשה, רך, קשה, כמו העלמות שראינו מקודם ודיברנו עליהם. מה שכאן יש במערת הדרכון, עוד לפני, זה רק הסבר גיאולוגי, זה צניר, שבמקרה פוגש מערה קרסטית. מה זה קרסט? קרסט זה מכלול התופעות שאנחנו זה שם כללי שאנחנו משתמשים בו להגדרת מכלול התופעות שקשורות בהמסת המים את הסלע. בסדר, מים יודעים לנו להמיס סלע. בלי להיכנס רגע לאובי של, לעומק הקורה של איך זה נוצר, אבל את סלע הגיר. וברגע שהמים מחלחלים קצת במקרה הזה את השכבה הקשה הזאת, הם מגלים מעלינו, בסדר? זה חייב להיות במקום שהוא מעלינו וגבוה יותר, אי שם למעלה לכיוון יברוד. ברגע שהמים מחלחלים את הסלע הקשה, הם נתקלים בסלע הרך וממשיכים לחלחל פנימה. הם היו ממשיכים ומחלחלים ומייצרים פה מערכת תת-קרקעית ואולי אפילו מזינים איזה מעיין או נכנסים לאיזשהו אקוויפר. אם הנחל לא היה במקרה מתחתר, מייצר את הצניר הזה ופוגש פה במערת הדרכון, בעצם היא מפגש לשני תופעות. אחת של הצניר, שבעצם פוגש פה את, בתוך הסלע הרך הזה האמצעי, הוא פוגש פה את המערה הקרסית הזאת וככה יצרנו מקום יפה כזה. קצת אגדות סביב מערת הדרכון, זה חזי כמובן, לא אקח לך, אני יודע איפה אני נגמר.
איפה אתה מתחיל? איפה אתה נגמר, אתה עוד לא יודע, אבל אתה לא מכיר אותי עדיין. אני יכול לדאוג שתדע איפה אתה נגמר. באיזה מקצוע, באיזה מהכובעים שלך. דבר מעניין שכאילו בשבילו אני כאילו... אחד הדברים שאני באתי לפה, יש בתוך התקצור... יש פרט מאוד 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 מסוים של, של סלע הגיר של האזור הזה, שנקרא פרט אין, אין, אין יברוד. וזה בעצם כל המקום הזה שאני התעכבתי שם למטה, בסדר? שבעצם אם אנחנו מסתכלים ממול, אנחנו רואים את המחצבה הזאת ומעליה רואים ערמות אפר שזה לא, ערמות אבנים שזה לא הטרסות. אלו לא טרסות, אתם רואים? ממש ערמות אבנים באיזשהו קו ישר כזה. בעצם ערמות האבנים האלה זה פסולת של מחצבה. אנחנו רואים לאורך כל הקו הזה, מי שמה, כל הדבר הזה זה קו שזה פסולת של מחצבה. מה שהפרט הזה, הפרט אין יברוד, עושה, הסלע מאוד מאוד שכבתי, גם כך הוא שכבתי, אבל השכבות פה מאוד מאוד דקות, אבל עדיין זה גיר מאוד מאוד קשה. והשכבות הדקות האלה השתמשו כדי לחפות מבנים, אי אפשר לבנות עם השכבה הזאת, אבל אני יכול להוציא את האבן, ואז היא כבר מלוכלכת, היא בצבע חום, נקייה לי, לא לבנה, כי כל הזמן הייתה חשופה, ואני יכול עם הדבר הזה לחפות קירות. אז ראשית, חיפוי הקירות היה בדברים האלה, בלוחות האלה שהוציאו מכאן, אנחנו לוחות הדקים. ובעצם כדי שהמחצבה תעבוד היה צריך להוציא סלע רק ברגע שהוא נוגע לקרקע. אם נכנסו קצת פנימה זה כבר היה סלע לבן. אז אתם רואים, כל הקו הזה זה בעצם פרט שיש רק כאן, עד כדי כך הוא מיוחד שיש לו מדף מיוחד משלו בתצוגת הסלעים של החוג לגיאולוגיה באוניברסיטה העברית. זה לא חבר, זה גיר אבל מאוד מאוד מודק. אני הבאתי אחד לכאן כאילו שיהיה לי מתנה. זה גיר מאוד מודק שפשוט השתמשו בו כדי לחפות את הקירות. לא, אתה לא יכול לבנות איתו כי הוא שביר. אז אתם רואים פה הדבר הזה, זה ממש קו של מחצבה נורא נורא מעניין ונדיר שנמצא לו מול מערת הדרכון. ובכן, אנחנו ממשיכים בהיסטוריה, וכדי להבין את ההיסטוריה אנחנו צריכים לראות איפה אנחנו נמצאים. אז ככה, המערה הזאת נקראת מערת קוליה כי הוואדי נקרא נחל קוליה, אבל היא לא בודדה פה, יש פה כמה שורת מערות. כאשר אם אנחנו בוחנים את השטח אנחנו יכולים לראות במערה עצמה מגרעות בצדדים שלה, וגם בסלעים שמעל איפה שאנחנו יושבים פה מגרעות שונות ששימשו להצמדה של להכנסה של קורות שהיוו כאן את המעזבה של מבנים. זאת אומרת היה פה מבנים היו פה מבנים והייתה פה בניית קומות בתוך המערה. ולאן זה משתייך? אז כשאני מתכופף, תוך שניות אני רואה כאן חרסים, כנראה ביזנטים, אבל, ובכמויות. המקום, כמו רבים מהנחלים, מהמקומות השטח, השימשו בתקופה הביזנטית ללאורות, למנזרים שהיו בנויים על שביעין, שלאורכו היו כוחי בודדות, ומערה אחת ששימשה לרב המנזר, לכנסייה, מרכז ששימש להכנת לחם, והם היו נפגשים בשבת, שבת ראשון, לטובת, באים לאורך הלאורה, לאורך השביל, למפגש המשותף. אבל כשאנחנו בוחנים את העניין, אני כבר הלכתי קדימה, אני לוקח אחורה ואני לאורך הוואדי הזה ולאורך השטח כאן של סביבות הרי גופנה, יש לנו המון המון מערות גבורה יהודיות מבית שני, כולל מערה עם כתובת. איפה דוקטור שוורץ? מה הכתובת בפנים? איזה שלוש האותיות? בילגה. אז לא, אז בילגה לא מופיע, מופיע למד ג' ה' ולא בורים, זה בית יוד, או יש לפני זה, אבל כנראה משפחת כהונה, משפחת בילגה. אז עכשיו אני חוזר חזרה לנקודה הזו, על זה נדבר במקום אחר. המערה שלנו. ובכן, ה-PF מיפה מאוד יפה את השטח הזה, ומיפויים יותר מאוחרים, כשהגיעו לכאן ועשו ברור, שאלו את החבר'ה במקום, אמרו להם, תראו, במערה הזאת, מערת אלקוליה, יש לה מנהרה בעבר תת-קרקעית שהולך לכפר יברות, ואפילו הראו להם איפה זה צריך לצאת. אז במפות הישנות, שאגב אני הכי אוהב אותם, למה אני מטייל לא עם המפות החדשות. מדבר יהודה, עזבו את המפות החדשות, מחקו לכם את כל השבילים, כל הדברים הכי יפים שיש, אין.
אז ככה, זו מפה ישנה שמראה לנו את המעבר התת-קרקעי בין מערת קוליה למרכז הכפר, מרכז העתיק של הכפר יברוד למעלה שם. יש פה מערה, מעבר תת-קרקעי. בנוסח, במפות האנגליות, מעבר תת-קרקעי אפשרי. בנוסח של המפות שלי, מעבר תת-קרקעי. אז זהו, תדעו לכם, יש פה מעבר תת-קרקעי. נכון, אנשים הלכו לחפש, נכנסו ביברות, שאלו, חיפשו, לא מצאו כלום. גם מי שעכשיו הלך במערה, מצאתם את המעבר? גם לא מוצאים. הוא חסום. לא, כך בדיוק, הוא חסום, חסמו אותו. ובמפות החדשות, מפיש מעבר תת-קרקעי אפילו לא מוזכר. אז חבר'ה, אני חושב שצריכים לחיות עם המיתוסים. זה הרבה יותר יפה מאשר איך שאנחנו חיים. יאללה. רגע, מה יש בתוך המערה חוץ מזה? מערה. לא, אבל כלום. מערה, טלפים, יונים. שאלי אותך אם יש דיח בפנים. יש בנייה. אבל אני חיפשתי פה, האמת היא שחיפשתי פה למטה עכשיו אבני פסיפס, מצאתי דברים אפשריים. היה פה, הייתה פה בנייה, והתאכל והיה פה ממש מרכז של מנזר. ראיתי פסיפס למטה. פיזית פסיפס? אין לך. אין לך, לא. יש פה פסיפס. אוקיי, אתה רוצה לדבר על ה... כן, אתה יודע כל. אני רק רוצה להמשיך. הוא עולה למלחמת העולם הראשונה עכשיו. לא רק זה. הדרכה שלי נקראת מה יגידו אזובי הקיר. למה? כי נמצא פה דוקטור עמיחי. ונמצאים פה המדריכות האלופות של מדרשת שומרון כבוד. ויש פה עוד מדריכים ראויים וחזי וגיאולוגים, ובסוף אזובי הקיר צריכים לדבר. אבל זה בסדר, מכל מלדה הסכלתי. אני רוצה להשלים את חזי, מערה של, אומרים שהיא של בילגה, משפחת כהונה, זה מאוד מאוד מתאים, כי הרבה משפחות כהונה נמצאות פה, ובבילגה בסוף מסכת מכות, בדף האחרון, מסופר הסיפור הבא. לזמן החורבן, אחת מהבנות של בילגה, שלא הייתה הכי צדיקה שבעולם, התחתנה עם איזה מפקד רומי, עולה על המזבח. כשבית המקדש נחרב ודורכת עליו ואומרת לוקוס לוקוס עד מתי אתה מחלט במונם של ישראל ואין אתה עומד להם בשעת הדחק. שואלים מה זה לוקוס? זה יודע, לוקוס, זאב. לוקוס, נכון, זאב. זאת אומרת זאב זאב, כמה קורבנות אכלת ועכשיו שעם ישראל צריך אותך, איפה אתה? מה קורה? תראה איך הם מושפלים, איך הם מובסים. אומרת הגמרא שם בהמשך סיפור יפה עם מסר לחיים, שהטבעת של משפחת בילגה והארון שלהם היה סתום. הטבעת זה הטבעת שבה שוחטים את הכבשים, והארון שלהם זה ארון איפה הבגדים והציוד, היה נעול. קיבלו כנס. אמרו, רגע, מה הם אשמים? מה הם אשמים משפחת בילגה? בת אחת לא הייתה, לא הלכה בתלם, אז מה, כולם נאנשים? אומרת הגמרא, ואני אגיד את זה בארמית, אבל מה שמדברת הבת או הבן בשוק, זה מה שהוא שומע בבית שלו. כמה לקח יש לנו על המילים שאנחנו מוצאים בבית שלנו, מה הילדים שלנו שומעים. אבל זה כדי להשלים את חזה. זאת המערה של בילגה? זאת, לא, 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 לא. המערה של בילגה. מערת בילגה נמצאת בוואדי חרמיה. בסמוך ממש לצומת של וואדי חרמיה. נכון. מצפון לכביש. נכון. הייתה המערה שיצאה החוצה, תועדה על זה סוכניק, ב-1932, משהו כזה. ולימים פשוט חתכו אותה. אז רואים רק את הקיר הצפוני שלה, ששם יש את האותיות החרוטות, וגם הם כבר במגמת הריסה. נכון, ויש שם הרבה הרבה מערות קבורה, מי שהסתובב שם באזור של ואדי חרמיה וכו'. אני מבטיח לכם שהגשנו לא פעם ולא פעמיים בקשה לטיול באזור הזה, והתשובה הייתה שלילית. טוב, אנחנו עוד שנייה שנצא מפה, נמשיך פה ונראה בונקרים ירדנים מצד שמאל. בונקרים כמוהם יש גם בהמשך של כיוון ציר 60 אחרי ואדי חרמיה מצד ימין, מתחת לאופרה, שם אגב התחילה אופרה. חבר'ה שלמעלה, אתם יכולים לפרק חבלים ולהתחיל לרדת. ואני רוצה שנייה לספר סיפור על מלחמה שלדעתי השפיע הכי הרבה על העולם, מלחמת העולם הראשונה שפרצה באיזה שנה? 1914, נכון, 1914 לארץ, היא מגיעה בשנת 1917, וזאת מפת ארץ ישראל, חזי אוהב מפות, אז הבאנו מפה. מה שרואים פה זה תאריכים, שעות, כיאה לצבא. נכון, קו שתי האוג'ות, מי שהיה, היה לנו סדרה שלמה שעסקה בקו שתי האוג'ות, התחילה מהאוג'ה בבקעה,
והגיע עד לירקון בצד שני. קו שתי האוג'ות בעצם זה הקו שממש הוא לא רחוק מפה, ממש כאן באזור שלנו, שמפריד בין שתי אימפריות גדולות. מצד אחד הבריטים, מהצד השני העות'מאנים, כן, הטורקים שנמצאים בצד השני. ואלנבי שמקבל את הפיקוד על הארץ, האסטרטגיה שלו אומרת את הדבר הבא: אני הולך לפתוח את הארץ כמו דלת, לשים ציר ולפתוח. יש לו כמה אופציות מאיפה ללכת, מהביקה, דרך ההר או דרך החוף, והוא בסופו של דבר בוחר ללכת דרך החוף, והוא המטרה שלו להגיע למפתח הארץ, לצומת מגידו. אגב, צומת מגידו, אזור של עמק ישראל בחלק העליון שלו, הוא אזור שבו יש קרבות מקדמה דנה, למי שמכיר היסטוריה, אפילו המצרים נלחמו שם לפני המון המון שנים, ולא רק, כמובן גם בתקופת ההתנחלות, והם בעצם מגיעים לשם ומביסים את הצבא הטורקי. אבל כשהם נמצאים בזמן הזה, במשך תקופה ארוכה בקו האוג'ות, הם ממתינים וכל הזמן יש התקפות. אני מספר לכם בדידי אבא עובדה, באחד הפעמים בשכונת היובל, השכונה הגבוהה באליש, עשינו שם עבודות תשתית, חפרנו, ופתאום הטרקטוריסט עוצר, אומר, בוא נה, יש פה משהו, יש פה איזה ברזל. אני אומר לו, אין שום ברזל, תמשיך. והוא בחוצ'יק רציני, אז הוא חופר ואומר, תשמע, זה לא רק ברזל, זה פגז של משהו. קוראים לחבלן, החבלן אומר, וואלה, לא רואים פגז כזה כל יום, פגז ממלחמת העולם הראשונה, מקום גבוה, כנראה תצפיתני, משהו שירו, היה תקוע כמעט בשלמותו באדמה. הוא היה ירוי כבר. כן, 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 מפוצצים אותו, היה ממש, אבל... כן, מפוצצים, וזה מזכרת ממלחמת העולם הראשונה. אם תסתבו פה, אתם תמצאו חתיכות של ברזל מארטילריה שעברה פה מצד לצד, ארטילריה מלכת הקרב. איך? כן, חתיכות מתכת, זה פשוט מגיע, מתפוצץ באוויר, והרסס הזה, אם הוא פוגע בך במהירות, זה לא דבר נעים. גם אם יש לך כסדה, לא נעים. וחבר'ה, כשיש פה כוחות פרוסים לכל האורך, צריך לספק אותם. ואחד הדברים שנעשים, זה מקימים גדודי הספקה, והגדוד הראשון שמוקם הוא הגדוד הזה, הבטליון ה-37 של קלעי המלך, גדוד לוחמי הפרדות, הגדוד העברי הראשון מאז ימי בר כוכבה. החבר'ה האלה מתגייסים באנגליה, הם לא בהתחלה, הם לא נמצאים פה, נמצאים מקום אחר. הם תומכי לחימה, מה שנקרא, מלמדים אותם להילחם כי מתקרבים לחזית, אבל תפקידם לקחת פרדות שעליהם מעמיסים תחמושת, אוכל, תרופות, נשק, ולספק, לקבל, לתת הספקה. מי המפקד של החבר'ה האלה? לא. טרומפלדור לא. לוינסקי. ז'בוטינסקי באו, הוא לא המפקד. פטרסון. הבריטים מעולם לא ייתנו ליהודי לפקד על יחידה יהודית. הוא יכול להיות סמגד, זה בסדר, וזה מה שהוא היה. מי שהיה מפקד, נכון, זה ג'ון הנרי פטרסון, והנה הוא פה לפניכם. בריטי, נוצרי, אדוק, ציוני, ג'ון הנרי פטרסון, ולידו, אכן, פרצוף יותר מוכר, ז'אב ז'בוטינסקי במדי הגדוד העברי. אפשר לדבר רק על התמונה. זרקו אותו. נכון, אפשר לדבר רק על התמונה הזאת שעתיים, ולהגדיל את הסמל, ולמה הם בחרו את הסמל הזה, ומי ייצב אותו, ומה היה וכו', אבל זמננו קצר. אני אחוד לכם חידה, ומי שיודע שיצביע, מה הקשר בינו לבין בנימין נתניהו, אני יודע שאתה יודע. יפה. מה? יוני. גם יוני וגם ביבי, כן. הסנדק זה מילת המפתח. נכון, ג'ון הנרי פטרסון. ג'ון זה? ג'ונתן, נכון. ויוני נתניהו, הוא היה הסנדק של יונתן נתניהו בארצות הברית. האבא, בן ציון, מאוד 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 העריך אותו, והזמין אותו. והקשר שלו לביבי, זה שהבחור שלי כזה, היה לו תחביב שנראה לי יש לכולם פה, לצוד הריות, נכון? אתם עושים את זה בדרך כלל. מה? מיחוד לבנים, אתם צדים בשעות הפנאי שלכם הריות, נכון? אצלכם בקיבוץ, רוצה? כל היום, זה מה ש... יש כאלה, זה בוא, הוא צד הריות, זה היה העניין שלו אחרי שנגמרו המלחמות, והוא נפטר באוגנדה, שם הוא נגבר. לימים, יוני נתניהו, שהיה סנדק שלו, הגיע במבצע אנטבה. מה הקשר לבנט? אין בנט, אמרתי לביבי. מה הקשר לבנט? לא יודע. הבנתי. ביבי מעלה את קברו, את עצמותיו של ג'ונתן פטרסון, והוא קבור באביחיל, סמוך לנתניה,
מחוץ לבית הקברות, בכל זאת נוצרי, אבל שם יש מי שרוצה לראות מוזיאון מאוד מאוד מעניין שעוסק ב... יש שם את המדים שלו. נכון, נכון, נכון. את כל העניינים במוזיאון למי שהיה באביחיל על מלחמת העולם הראשונה. יש גם רחוב פטרסון במושבה גרמנית בירושלים, בתל אביב בשכונת יד אליהו, כל הרחובות פטרסון שאתם מכירים, זה על שם הבחור הזה. וזה רק מקצת קמצוץ של סיפור על מלחמת העולם הראשונה. עוד רבות יסופר, ידובר ויושר. אנחנו מתארגנים ויוצאים, נכון? כן, 20 בדיוק. יאללה. פשוט זה עלה על מעיין, אז אחד הבונקרים הפך להיות מערכת מים. גם העמיקו אותו בהתאם. אז זה לא רק ההספקה, כל הכבוד לירדנים, זה גם, ארבעה מרכזי ההספקה לצרכים קרביים וגם מרכז הספקת מים. אנחנו נעצור שם ואחרי זה אנחנו נלך בדבוקה אחת, אנחנו חייבים ללכת פנימה לתוך הכפר בצורה ביחד. יאללה. יאללה. אתם הבאים לבונקר מהבלה. הדרכה לבונקר פה. למטה. למעלה. אפשרות להיכנס תלך הפתח. כאן יש פתח חדרור ופתח לשחרור לחץ אם יהיה פיצוץ בפנים. מכוסה כדי שהמים לא יזרמו, הגשם לא יזרום לתוך הבונקר. זה מהירדני ממש? זה ירדני. זה בונקר רומאי. יאללה, רבותיי, אין פה מה להתעכב הרבה, אנחנו ממשיכים. אברהם, צלם שם את הבור הענק שיש לבונקר הזה. אתה רוצה מים, אבא? אתה רוצה להביא, אנחנו נצלם. רבה, זוזו לשנייה. חן, איפה? זוזו לשנייה כמו לאברהם לצלם. איפה מעיין? 7 מטר למטה יש משהו כזה. אתה רואה מים? זה של הבוקר הגדול, האמצעי. זה על הראש? לא, לא, אין. אין מים, מפה לא רואים. מפה לא רואים. מפה לא רואים. למעלה יש עוד בונקרים, חזי? יש פה 5. לא, אבל זה למעלה, אני רואה פה שם עוד איזה פתח יציאה. יש 5 בונקרים, אני לא יודע מי מהם המעיין. 5 בונקרים בכל השטח. תראה. וכל האחוזה הזאת, שזה בית של שתי קומות ועוד חצר גדולה, כשנחבור חזרה אתם תראו אותה, הם מזכירים מה שהם עושים בעצם, כל הכפר, כל אנשי הכפר הם האריסים של המשפחה העשירה שנמצאת פה. הם מחליפים אותם. ומשה שרתוק לומד פה ערבית על בוריה. חזי, בוא, כולם פה. מתי נבנה? הכל עד שנייה, חזי, תננו. 5 דקות ואנחנו נעמד את זה. בשקט פה, לכפר אין קיניה. אין סיניה, סליחה, אין סיניה. אין סיניה. כדי שנתרשת, הדרך הקדומה למרות השנים האחרונות עברה כאן למטה, עשתה פה איזשהו סיבוב והלכה לכיוון ועדי חרמיה. בשנת 1906 מחליט הבילוי יעקב שרתוק, שזו לא הפעם השנייה שהוא כבר עולה לארץ ישראל, אבל לא מתיישב עם אחד הבילויים, הוא רוצה לשבת בתוך היישוב האמיתי של ארץ ישראל באותה תקופה, והוא סוחר כאן בית, את הבית שמעלינו, בית מפואר ששייך לאסמאעיל בק, דודו של המופתי. אתם מכירים את המופתי? חסן בק. אמין אל חוסייני. אז חאג' שאשתי אמרה למורה שלה לערבית, חאג' אמין אל חוסייני, הוא אמר לה יפה מאוד, כבוד גדול אתה נותן, את נותנת לו. אז מאז במשפחה שלנו קוראים לו אמין אל חוסייני. בעצם המגע שלו עם היטלר וכו'. ובכן, המשפחה, משפחת שרתוק המורחבת מגיעה לכאן ולא סתם.
בבניין הזה שכנה מעצרה של שמן, זאת אומרת בית בד, מה שקורה בלשוננו, והמשפחה הגיעה לכאן להפיק שמן. יש מי שאומר שהיא גם הקימה כאן תחנת קמח שמאוד סביר, וכמובן היה לה גם חנות. בתוך הבית עצמו הביאו ספרייה מרשימה ומדהימה, והביאו אפילו פסנתר. כתוב שפסנתר כנף, חבר'ה, זה מתאים, לבית כזה מתאים פסנתר כנף. אז היו, כן, משפחת שרטוק שהגיעה מאוקראינה, הייתה משפחה מאוד אינטלקטואלית, אבל את הילדים שלהם שלחו כאן, מעבר לזה שהם ראו פה עיזים, את משה הקטן, בן ה-12, הם שלחו ללמוד כפרה. פה ב... איזה כפר נמצא פה? ג'יפנה. איזה עוד ברזל נמצא שם? מי נמצא פה? יבוד שמה. סילואד. סילואד שמה. איפה יש את כל המעיינות? בדורה. אוקיי? לא, רגע, הם שלחו אותו לביר זית בעצם. הוא הלך ללמוד בביר זית. הוא סיפר שהוא לא, אף אחד הרביצו לו, ואף אחד לא היה חבר שלו, ותארו לכם ילד בן 12 שמגיע לכאן, ואף אחד לא חבר שלו. ומשה שרטוק של ימים שינה את השם שלו לשרת, והפך להיות ראש הממשלה השני של מדינת ישראל, ושר החוץ במשך המון שנים, למד כאן ערבית, למד את ההתנהגות של הערבים, למד את המנהגים, למד את החשיבה, את דרכי, דרכי הליקוח. ותחשבו על בן אדם כזה, שעולם ידע עוד כמה שפות. שמונה סך הכל. שמונה סך הכל, יפה. והיה שר החוץ של מדינת ישראל בימים מאוד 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 קשים של עלייה מכל הכיוונים. אבל תשמעו, קשה, קשה לחיות פה. אחרי שנתיים המשפחה עוזבת ליפו, מעשה לתל אביב. המשפחה הזו מחוברת לאנשים חשובים ביישוב של ראשי ההגנה, כמו דובוז וכמו אליהו גולום. הבנות היו נשואות לשניהם. הבית של מוזיאון ההגנה בתל אביב שייך למשפחה, לאחיו של יעקב שרטוק. אבל תבינו שמי שבימים, כמו שאמרתי, היה ראש הממשלה השני של מדינת ישראל, גדל במקום הזה. זה ההבדל בין הבנייה של פעם לבנייה של היום. למה לא? הוא שייך, חבר'ה, החוסיינים, שתדעו לכם, הם משפחה מאוד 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 עשירה. היו שם ראשי עירייה בירושלים, היה שם, זהו, כבר אני אומר, אחד קבור בהר הבית, היו שם ראשי המופתי, היה שם, יש להם שליטה בהמון בתים בירושלים, יש להם שליטה באזור יריחו, יש להם שליטה באזורים אחרים, בכפרים בגדה. הרבה נדלן, אנשים חזקים מאוד, והבית הזה חלק מהנדלן. נכון. אנחנו עכשיו עולים בכפר, בדרך אני מבקש לראות שתסתכלו, בלי להציץ פנימה, עד כמה הכיבוש משחית את הבתים עם הבריכות בפנים. אנחנו עולים בעלייה די תלולה וצרה, אז תשימו לב אם אוטו בא מולכם. יאללה, בואו. מה, אתם רואים? שייך, מה? תכף, אתם רואים את העצים? לא, אני לא רואה. עכשיו אני רואה. כן, שתי כיפות, קשה לראות מתחת האנטנות. אנחנו נרד למטה, נראה אותו מלמטה, זה בעצם מבנה ארוך עם שתי כיפות עליו. אחד כנגד זכור, אחד, סתם. המקום נקרא שייח' אחמד אל קטרואני. טוב, זה להגיד כמה מילים עליו? בכבוד. אז הנה, תצבי טוב כבר? עוד שנייה אנחנו נעשה. אוקיי, אז אם התפתחת בקטרואני. בבקשה. אז בוא נגיד, קטרואני שלנו. שלנו, כן. חבר'ה, שלנו, ואני אגיד לכם למה שלנו פה כל הסיפור. השטח הזה הוא שטח יהודי טהור. במקור, יש פה מערות פרועה, כמו שאמרתי, בכמויות של... חלקן, כל האזור הזה היה יהודאי. וגם כנסייה גזענית. וגם במקום של קטרואני יש ממצאים קדומים מתקופת בית, תקופות קדומות, בית גם...
תקופות קדומות, כן. ולמעשה על המקום הזה יש כנסייה ביזנטית. ומה שאתם רואים עכשיו זה שימוש בכנסייה הביזנטית לבניית קבר שייח, שנבנה בסביבות המאה ה-14 לזכרו של שייח קטרואני, שהיה... מי עוד שהוא יודע איפה זה? קטרה? קטרה? קטרה. קטרה, זה משהו בטח בערה, זה לא אותו. גדרה, יפה! תלכו לשם בעונת ה... אירוס הארגמון. כן, קטרואני הוא גדרתי. הוא בא מגדרה, הוא היה סופי. זאת אומרת, מהמוסלמים... זה הטורקים הרציניים. מוסלמים לא קיצוניים כמו... דוקטור, סופי, איך אתה תגדיר בשורה משפט אחד? סופי זה נזיר מוסלמי. נזיר מוסלמי, והוא נקבר כאן. יש מי שאומר שזה לא הוא, אלא מישהו, אלא אביר צלבני, אבל חבר'ה, לכאן ולכאן, זה קטרואני, מקום מדהים, שאני לא יודע למה אנחנו לא שם עכשיו. נכון, אנחנו ביקשנו שוב, אבל לא קיבלנו. תפתחו שנייה טיפה את המעגל. אני רגע מסביר רגע, אני עושה הצעה לסדר שהיא כאילו דמוקרטית, אבל אני כבר החלטתי, אז אני כאילו אשתף לכם, ותגידו לי, וואה, רעיון נהדר, בסוף אני אחליט. סיור שנייה מהיר על השטח, אני מדבר על הדברים הבולטים. הר חבשה, ביר זית רמאללה, ממש מתחיל פה בכביש, אתם יכולים לנסוע פה ירו ישר, אתם תגיעו עד למחסום של ביר זית ורמאללה, כולל האוניברסיטה, לא נתעכב על המיקום שלה, אבל היא שמה. הלאה, יש לנו את נבי עית, הכיפה, החורשה הזאת, הירוקה, הבולטת. יש לנו פה את עטרת הקרובה אלינו. נווה צוף בהמשך שם, ורואים את הירוק הגדול של יער אומצפה, מכונה יער נווה צוף, וזה מספיק לעכשיו. שימו לב מה אנחנו עושים, מפאת קוצר הזמן.